שלום, קוראים לי יובל. היום אני אראה לכם איך מכינים מעטפת עם גומיות או לעיפרון או למסרגה. טוב, כמו זה. היום אני אכין בצבעים האלה. אותו דבר, טוב. עכשיו צריך שיהיה כאן 4 לומים, 1, 2, 3, 4, שהם ריקים, שאין אף אחד, וזה מה שאנחנו נשתמש. טוב? וצריך 3 צבעים. אני בחרתי כחול, ירוק וכתום. טוב, נתחיל בכתום. שמים מפה לפה X. ואז לוקחים עוד כתום, שמים מפה לפה X. עוד כתום, שמים מפה לפה X. ועוד כתום, שמים מפה לפה X. טוב, מורידים. טוב. ועכשיו ניקח כחול ונשים מפה לפה לא X, ואז מפה לפה לא X, ואז מפה לפה לא X, ומפה לפה לא X. טוב, ואז נוריד. טוב, אז ניקח ירוק. אז מפה לפה לא X, מפה לפה לא X, וככה. טוב, ואז לוקחים ועושים כאן את השתיים הכי למטה. לוקחים את השתיים הכי תחתונים, שזה השתי כתומים עם ה-X. לפה. ואז פה שתי כתומים עם ה-X לפה. טוב, ואז מפה. ואז מפה. טוב, מורידים. ועכשיו לוקחים את התום שפה. פה. רגע. פה ומפה לפה. טוב. ואז ככה. מלמטה, נכון? הכי למטה. לפה. הכי למטה. רגע, זה 1, 2, 2. 2 הכי למטה לפה. מורידים. ואז שמים כחול, ירוק, כתום, כחול, ירוק, כתום, כחול, ירוק, כתום. ככה עד הסוף, טוב? טוב. ועד שזה יהיה באורך הזה. שהאורך הזה, יש כאן את אלה. כן, שזה יוצא צריך למשוך. אני משכתי כבר. טוב. ואז עד האורך הזה. ואז מרימים את השתיים, ואז יש כאן 2, ולא שמים כאן גומיות. מרימים את השתיים האלה. טוב. מרימים את השתיים האלה. ומרימים את שתי אלה. ואת זה. טוב. רואים, יש כאן רק 1. תראי לי. לא רואים. יש כאן רק 2 בכל אחד. בצבע אחד. טוב, רגע, אני הולך להביא. אני עושה על זה, על מסרגה. על המסרגה, את האחד הזה, זה, טוב. וצריך עוד אחד, טוב. עכשיו תראו, אתם באים, זה חשוב. זה חשוב מאוד. אתם באים ועושים מפה, לוקחים את זה פה, עושים טוק. פה, טוק. פה, טוק. מפה טוק, טוב, ואז מוציאים והופ, פה רגע נתקע, טוב. זה מה שיוצא, טוב.
רגע, לא רואים כל כך. אל תזוז, תזז מהר. אתם לוקחים את המסרגה, מכניסים אותה דרך כאן, יש כאן רגע, חור. תזז יותר מדי מהר. דרך כאן יש כאן חור. אוקיי. עוד העיפרון. מכניסים עוד העיפרון את המסרגה. כאן. כאן. כאן בין שתי אלה. ומתחיל, רגע, מכניסים עד איפה שאתם רוצים. ביחד לפה. ופתח את זה, מכניס את המסרגה כאן. מוציא ווואלה. גמרנו, הסוף, ביי ביי.